Merde, merde. C'est pas possible. C'est pas possible. דווקא עכשיו המנוע היה צריך להתקלקל. אמרתי לטכנאים האלה שיבדקו 1000 פעמים לפני שאני יוצאת לטיסה, ושהכל בסדר. אנטואן, תנשום, תירגע. בקרת נזקים במטוס, בסדר. אני בסדר. מנוע דפוק, ואני באמצע המדבר. לא סתם מדבר, אלא מדבר סהרה. מרד! הלו? לא, לא, לא. שלום! לא, לא, לא. מי אתה? טה, טה, טה. אני בודד. טה, טה, טה. בצפון אין כלום, במזרח אין כלום, בדרום אין כלום ובמערב אין שום קול חדש. מים יש בקושי לשבוע, וחם, חם מאוד מאוד. בקיצור, אנטואן, אכלת אותה. טוב, אולי נאכל טונה. נפתח קופסה, נשתה קצת, אבל ממש קצת ונתחיל לתקן את המנוע. צייר לי כבשה. מה? צייר לי כבשה בבקשה. מי אתה? בבקשה, צייר לי כבשה. כן? אבל אני לא ממש צייר. תבין, כשהייתי קטן וציירתי, נחש. אין דבר, צייר לי כבשה. מאיפה אני יודע לצייר כבשים? אני אצייר לו נחש בולע פיל. לא, לא, אני לא רוצה פיל בתוך נחש. הנחש הוא יצור מסוכן והפיל כבד, ואילו אצלי הכל קטן מאוד. אני זקוק לכבשה, צייר לי כבשה בבקשה. איך ידעת שציירתי נחש בולע פיל? זה שקוף, רואים את זה מיד. נו, צייר לי כבשה. סליחה, אני פשוט הייתי בהלם שזיהית את הפיל בתוך הנחש. טוב, אני אעשה כמיטב יכולתי. בבקשה. לא, הכבשה הזאת נראית חולה מאוד. מה? ואיך זאת? זאת לא כבשה, זה אייל. אתה לא רואה את הקרניים? די, נמאס לי. יש לי לפרק את פה מנוע ולתקן אותו. הנה בבקשה. רגע. זוהי תיבה. הכבשה שלך שאתה רוצה נמצאת בתוך התיבה. או, סוף סוף ציירת לי כבשה. אתה חושב שהכבשה זקוקה להרבה עשב? למה אתה שואל? כי בכוכב שלי הכל קטן מאוד. הכוכב שלך? כן. אני חושב שהעשב יספיק לנו בהחלט. הרי נתתי לך כבשה קטנטונת. לא כל כך קטנה, תראה, היא נדמה. איך הגעת? איך הגעת מכוכב אחר? ואיך אתה הגעת לכאן? אני יודע לטוס. בטיסה האחרונה שלי, המטוס שלי, המנוע התקלקל. אתה נפלת מהשמיים?
ואתה בטח הגעת לכאן עם להקת עופות בר נודדים. אולי. אולי אתה רוצה, אצייר לך כבשה, בכבשה שלך, חבל ויתד, כדי שתוכל לקשור את כבשתך בשעות היום, כשהיא לא ישנה בקופסה. לקשור אותה? איזה רעיון מוזר. אבל אם לא תקשור אותה, היא תלך לאיבוד. הכוכב שלי, הכל קטן מאוד, עד שאי אפשר ללכת לאיבוד. הכוכב שלי בערך בגודל של בית. שקיעות השמש חביבות עליי מאוד. בוא נתבונן בשקיעת השמש. נצטרך לחכות עד הערב. לחכות? הכוכב שלי כל כך קטן, שכל פעם שאני רוצה לראות את השקיעה, אני מזיז את הכיסא שלי ומביט בה. יום אחד ראיתי את השקיעה של השמש שלי 44 פעמים. אתה יודע? שקיעת השמש הכי יפה שהלב עצוב. אם כך, באותו היום היית כנראה עצוב מאוד במיוחד. אני מתגעגע לשושנה שלי. למי? לשושנה שלי. האחת והיחידה שיש בכוכב שלי היא מאוד גדרנית עד מהיום שיצא לשלום, לעולם. אוי, עכשיו התעוררתי, סליחה. השיער שלי פרוע? את כל כך יפה. בטח, גם נולדתי עם השמש. אתה מתכונן לעמוד כאן ולהסתכל עליי כל היום? או להזית את עצמך? ולהגיש לי ארוחת בוקר, אני רעבה. אני מיד אשקיע אותך. אני צריכה גם דשן, ניקוי העלים, ניקוי הכותרת וחידוד החוכים. אני צריכה להתכונן הנמרים. אין כאן נמרים, וחוץ מזה הם לא אוכלים עשב. אני לא עשב, אני שושנה, ואל תסתור את דבריי. אם אין נמרים צריך להתכונן אל מולם, כאילו יש נמרים. למרות שאני לא מפחדת כלל וכלל. לעומת זאת, הכוכב הזה פתוח לכל הרוחות. אני שונאת רוחות פרצים. רוחות פרצים? במקום לחזור אחריי, הייתי מצפה שתזיד את עצמך ותתאב לי לפעמון זכוכית, ולא סתם זכוכית, אלא זכוכית קריסטל שיכסה אותי בלילה ויגן עליי מהקור הנורא ששורר כאן. באמת, איזה תנאים יש כאן, במקום שבמינו באתי. את הגעת לכאן בתור זרע, ואין לך שום מושג בעולמות אחרים. אתה רואה? אני כבר הצטננתי. מה עם הפעמון? אבל זה כוכב קטן. אין ספק שהכוכב הזה קטן עליי. עוד לא זזת? ואל תשכח את הפעמון. אני כבר לא מרגישה טוב. שלום. שלום. אני מתנצלת. נהגתי כטיפשה. אני מבקשת סליחה. אשתדל להיות מאושר. אני אוהבת אותך כמובן, ואני אשמה שהדבר לא נודע לך. אבל זה לא חשוב. גם אתה התנהגת בטיפשות כמוני. תשתדל להיות מאושר. הניח את המכסה הזה. אני לא צריכה אותו. אבל הרוח. אני עושה יותר רוח מהרוח שיש כאן. אני לא ממש מצוננת, והאוויר הלילה
יעשה טוב עבורי. ומה עם החיות הרעות? אני רוצה לראות כיצד זוחלים הופכים לפרפרים. אני לא, לשם כך אני לא מוכנה לסבול קרבתם. אומרים שהפרפרים הם יפים, לפחות הם יערכו לי לחברה. ובקשר לחיות, יש לי ציפורניים. לך, אל תוסיף לי את מעמיה, כי זה מכעיס אותי. החלטת להסתלק, אז לך. אני הולך. אז לך. אני באמת הולך. הבנתי, לך. אני הולך. נפלא, נפלא. סוף סוף יש לי נתין. אני? אתה רואה נתין אחר בסביבה? בוא, תתקרב אליי. סוף סוף אני זוכה למלוך על מישהו. למה אתה לא יושב? הפרווה שלך מכסה את כל המקום. זו סיבה מצוינת לעמוד. טוב שאתה עומד על שלך. אתה פיהקת? אתה פיהקת? כן, אני. זה לא מנומס. לפהק לפני המלכה. אני אוסרת עליך לפהק. אני מצטער, אני לא יכול להתאפק. עברתי דרך ארוכה ולא ישנתי. אם כך, אני מצווה לך לפהק. נסיך, פהק. שנים רבות לא ראיתי אדם מפהק. זו חוויה בלתי רגילה לראות אותך מפהק. פהק שוב. נו! למה אתה לא מחכה לפהק? קשה לי לפהק על פי דרישה. אני לא יכול. אם כך, אני מצווה לפהק לעתים. מלכתי, האם אוכל לשבת? אני מצווה עליך לשבת. אפשר לשאול אותך שאלה? אני מצווה עליך לשאול אותי שאלה. על מה את הולכת? על הכל. הכל? הכל. כן, על כוכבים. על העולם כולו, על הכוכבים. הם כולם מצייתים לי, ואני לא סובלת חוסר משמעת. את יכולה לצוות על השמש שתשקע עכשיו? אני אצווה במקום הנכון ובזמן הנכון שאני רואה. מתי? בערב. לא אוכל לחכות את הערב, צריך להמשיך? תישאר כאן ואני אמנה אותך לשר המשפטים. אבל את מי ישפוט? לא יודעת. תשפוט את עצמך. את זה אני יכול לעשות, גם בכוכב אחר. אני צריך בשום להמשיך פנים את הדרך. ואופן לא. אולי תצווי עליי שיסתלק מכאן, תהיה פקודה מתקבלת על הדעת. אני ממנה אותך לשגרירי בחוץ לארץ. שיהיה לך בהצלחה. מה מוזרים הם דרכי המבוגרים? איזה יפה, אחד מהמריצים שלי בא לראות אותי. בוקר טוב, יש לך כובע מוזר. זה כובע מיוחד למחיאות כפיים, כשהמריצים מקבלים את פניהם בתשואות סוערות, ומוחאים כפיים לכבודי. אני מסירה את הכובע, אבל לצערי אף אחד עובד במקום הזה. באמת? זה משעשע יותר מהביקור אצל המלכה. מחא כפיים.
אפשר קצת יותר בהתלהבות? תודה, אין צורך. למה הפסקת למחוא? אמרת שאין כבר צורך. זה רק כי אני אישה צעונה וענווה, אבל אתה צריך להמשיך למחוא לי כפיים, ואני אשמח אם גם תגיד לי שאפו. אריה, בשביל מה אני חושבת את החובה? שאפו. תודה, אין צורך. שוב הפסקת? אבל את אמרת לי. ננסה שוב הפעם, אל תפסיק. ותגיד בראבו. בראבו. כמה שיותר. אתה מעריץ אותי, לא? מה זה מעריץ? אני נחשבת בעיניך האישה היפה ביותר, האדורה ביותר, העשירה ביותר, המשכילה ביותר על הכוכב הזה. אבל את היחידה שנמצאת על הכוכב הזה. אז מה? מעריץ אותי. טוב, אני מעריץ אותך. אז בשביל מה זה טוב? הפסקת למחוא כפיים. כן, התעייפתי. שלום. מה מוזרים עם דברי המבוגרים? כמה בקבוקי זכוכית יש כאן? שלום. עכשיו אני כבר ממש שיכור. אם אני רואה נסיר נורד מהשמיים. מה אתה עושה? מה זה? מה אני עושה? אני שותה? בא לו רק קצת יין? הרק? אולי אוזו? לא? לא תודה. יש לי משהו הרבה יותר טוב. הטעם זה סאקי. לא תודה. זה בסדר. כאן זה בחינם. אולי קצת וודקה נקי? יש לי פה וויסקי משובח ביותר. יבוא אישי. לא, באמת שלא. למה לא? תתפוס את הראש. יש על הכיף כיפה. אתה קצת אדום בפנים. או מיין, שזה או מהיין או מהבושה. למה אתה שותה? כי אני רוצה לשכוח. לשכוח מה? את חרפתי. איזו חרפה? חרפה השתייה. זה כוכב עצוב. מוזרים ומבוגרים. מה זה הספר הגדול הזה? אני גיאוגרפית. מה זה גיאוגרפית? גיאוגרף הוא מלומד שיודע היכן נמצאים הימים, הנהרות, הערים והמדבריות. סוף סוף מקצוע אמיתי. הוא יפה הכוכב שלך? יש בו אוקיינוסים? לא יודעת. והרים? לא יודעת. ונהרות מדבריות? לא יודעת. אבל את גיאוגרפית. אבל אני לא חוקרת ארצות. לא הגיאוגרף יוצא לספור את הנהרות, את ההרים, את הימים. הגעת מרחוק? תאר לי את הכוכב שלך. ובכן, על הכוכב שלי אין דברים מעניינים במיוחד. יש לי 3 הרי געש ויש לי גם שושנה. אנחנו לא מציינים פרחים. למה? זה הדבר הכי יפה.
פרחים הם בני חלוף. מה זה בני חלוף? בן חלוף פירושו דברים שעלולים להיעלם בקרוב. השושנה שלי עלולה להיעלם בקרוב? בוודאי. השושנה שלי בת חלוף ואני עזבתי אותה למושב בודדה. איפה כדאי לנסוע? לנסוע, בוא נחשוב לאן אתה נוסע. כדור הארץ יש לו שם טוב. אני מתגעגע לשושנה שלי. ערב טוב. ערב טוב. לאיזה כוכב נתקלתי? לכדור הארץ, באפריקה. אז אין בני אדם על כדור הארץ? כאן זה מדבר. בני אדם לא יושבים במדבריות. הארץ גדולה ומקוונת. בני האדם תופסים חלק קטן מאוד מפני כדור הארץ. את כל המין האנושי אפשר היה להיכנס בקטן שבאי האוקיינוס. המבוגרים לא האמינו זה. נדמה להם שהם תופסים הרבה מקום. מי אתה? נפלה איזו הבנה ביני לבין שושנה. איפה הם בני אדם? אני מרגיש קצת בודד. גם בחברת בני אדם תרגיש בודד. אתה בעל חיים מוזר, דק כמו זרת. אבל אני חזק כמו אצבע של מלך. אתה לא כל כך חזק, אין לך אפילו רגליים. אתה לא יכול ללכת. אני יכול להוביל אותך הרחק, יותר רחוק מהמקום עליו תביא אותך הספינה. מה שאני נוגע בו חוזר לאדמה ממנה הוא בא. אבל אתה תבוא ונראה מכוכב. אם תתגעגע לכוכב שלך, ואחרי ימים אוכל. הבנתי. למה אתה מדבר בחיודות? כי אני פותר את כולם. שלום. שלום? מי אתה? אתה חמור? תודה, אבל אני שועל, לא פודל. בוא, שחק איתי. אני כל כך עצוב. אני לא יכול לשחק איתך. אני לא מאולף. סליחה. מה זה מאולף? רגע, אתה לא מכאן? באת מכוכב אחר? אני מחפשת בני אדם. עשית את כל הדרך הזו כדי לפגוש בני אדם? איזה בזבוז. לא חבל על הדלק? רציתי. לבני אדם יש רובים. הם עורכים ציד כדי לצוד אותי. לעומת זאת, הם מגדלים תרנגולות. אני מניח שאין רע בלי טוב או טוב בלי רע. אתה מחפש תרנגולות? אני מבקש לידידים. מה זה לאלף? לקשור קשרים. לקשור קשר? כמובן. בשבילי אתה עדיין רק נער קטן, כמו 100,000 נערים אחרים. אין לי צורך בך, כמו שאתה לא זקוק לי. בשבילך אני רק שועל, הדומה ל100,000 שועלים אחרים. אבל אם תאלף אותי, אנחנו נהיה זקוקים זה לזה. אתה תהיה בשבילי אחד ויחיד בעולם כולו, ואני אהיה בשבילך אחד ויחיד בעולם. הבנתי. יש לה איזו שושנה, נדמה לי שהיא אילפה אותי. ייתכן. בעולם הזה
רואים כל מיני דברים. אבל אני לא בעולם הזה. אז באמת הגעת מכוכב אחר. כן, ויש ציידים על הכוכב ההוא? לא, מעניין מאוד. ותרנגולות? לא. שום דבר אינו מושלם. תקשיב לי, החיים שלי כאן מאוד משעממים. אבל אם אתה תאלף אותי, ארגיש כאילו זורחת השמש על חיי. אני אזהה את כל צעדיך, ואדע להבחין בין הצעדים שלך לצעדים של אחרים. צעדים אחרים מבריחים אותי, ואילו שלך יגרמו לי לצאת מהמערה אל אור העולם. אתה רואה? שם את שדות החיטה. אתה רואה? אני לא אוכל לחם, ולכן שדות החיטה אינם מזכירים לי כלום, וזה עצוב. אבל השיער שלך זהוב, כצבע החיטה. אחרי שתאלף אותי, שיבולי החיטה הזהובים יזכירו לי אותך. בבקשה, אלף אותי. אבל אין לי הרבה זמן. אני צריך למצוא לי חברים ולהבין דברים. אני חושב שאנחנו כבר צריכים להיפרד. אוי, אני אבכה. אתה אשם, אתה ביקשת שאלף אותך. נכון, אבל עכשיו אתה תבכה. נכון. אז לא הרווחת מזה כלום. ודאי שהרווחתי, כי עכשיו כל פעם שאראה את החיטה הזהובה, אזכר בך. לך שוב אל השושנים ותבין שהיא אחת ויחידה בעולם, וכשתחזור להיפרד ממני, אתן לך במתנה סוד. באתי להיפרד, תוכל להגיד לי? זה הסוד שלי. רק בלב אפשר לראות היטב, כי הדבר החשוב באמת סמוי מן העין. מה שחשוב באמת סמוי מן העין. הזמן שהקדשת לשושנה שלך הוא מה שעושה אותה כה חשובה עבורך. בני האדם שכחו אמת זו, אולם עליך לזכור את הדבר תמיד, כי לעולם תהיה אחראי לשלום של מי שהילפת. אני אחראי על השושנה שלי. אתה לא זוכר? היום זה היום, אבל זה לא המקום. תוכל להראות איפה מתחילים מהרכבות שלי בחול? ותמתין לי שיחזור. יהיה שם היום בלילה. בסדר. יש לך ערס טוב. אתה בטוח שלא תגרום לי סבל נמשך? איך זה? אותו לילה עקבתי אחריו. כשהוא ראה אותי, הוא ביקש ממני להניח לו לנפשו, ופסע מספר פציעות קדימה. לפתע בזק צהוב. עבר סמוך לעקב שלו. רגע, הנסיך ניצב ללא תזוזה. הוא לא צעק, הוא נפל חרש, כמו שנופל אילן, וכל הנפילה לא נשמע בגלל החול הרך.